אז מה קורה אנשים, כאן חן בסרטון חדש, ובסרטון הזה אנחנו נעשה דרפטים. אנחנו נבנה את הדרפטים, אנחנו לא נשחק בהם, אנחנו רק נבנה אותם ביחד. אנחנו נפסיק את הסרטון רק מתי שנגיע לתוצאה מספקת, תוצאה מעל 90 רייטינג, 100 כימיה, משהו כזה. אתם בטח מבינים אותי, המון יוטיוברים עושים את זה, החלטתי גם לעשות את זה. אז אינטרו ונתחיל. It's going down tonight. דבר קטן וחשוב לפני שנתחיל את הסרטון, המיקרופון שלי עשה בעיה ולא הקליט את מה שאמרתי בזמן שבחרתי את השחקנים ואת הדראפט, אז אני אקליט את זה בתוכנת העריכה. אני רק מודיע שזה יהיה ברור והכל. אז יאללה, בואו נתחיל את הדראפט שלנו. אוקיי, אז אנחנו ניקח את דני אלבס. הנה סטוטי, יהיה לו לינק טוב. כאן הייתה לי התלבטות לקחת מסי, בייל, משהו כזה. בסוף לקחתי את מסי. כאן גם הייתה לי התלבטות מאוד מאוד גדולה, כי לא ידעתי מה יהיה הצד השני של המערך, זאת אומרת LWLB, אבל בסופו של דבר בחרתי כאן את מודריץ'. נשים את איניאסטה. אוקיי, כאן אנחנו לוקחים את בן טוץ. ב-LW אנחנו ניקח את ניימר, והנה רונלדו טוטי. ניקח את רונלדו טוטי, נשים במקום ניימר ונמשיך בחילופים. פליפה לואיז. בלם ניקח את פיקה. יש לנו לינק יפה בין שחקני ברצלונה, בצד ימין של המערך ויהיה נאבס טוץ. בנזמה, סמולינג טוץ, והופה, יש לנו כאן את בלרין. אפשר לעשות איתו משהו לגבי הכימיה וסתם שוערים. אנחנו נסדר את ההרכב ונחזור אליכם שהוא יהיה מוכן. אז חזרתם אלינו, שמתי את בלרין בתור בלם. עכשיו ננסה 89 רייטינג, 100 כימיה. עכשיו ננסה להוציא מאמן שאולי יעלה לנו את הרייטינג ל-90 ואני אהיה מרוצה, אבל כרגע השלוש המאמנים הראשונים שאנחנו מנסים לא עוזרים. נשארו 2 אחרונים וגם הם לא עוזרים. אוקיי, אז הדראפט הזה יוצא 89 רייטינג, 100 כימיה. נמשיך לדראפט הבא. הדראפט השני שלי, ההרכבים לא הכי אהובים עליי. אם אני רוצה הגנה אני אקח את 5 בלמים. אם אני רוצה משהו עם רייטינג גבוה אני אקח עם 3 בלמים. בסופו של דבר בחרתי עם 3 כי אתם לא תראו אותי משחק וחוטף בושות, אפשר להגיד ככה. את הקפטן אקח את קוסטה טוץ. בחילופים ישר אנחנו מקבלים את מסי טוטי, זה מריח לנו כמו התחלה טובה. עוד שחקן חילוף וזה רונלדו טוטי. כנראה הוא כבר לא יהיה חילוף. וואו, התחלה מדהימה. וניקח את במריה טוץ. יש לנו פה שחקנים מעולים וגם הגוארו טוץ מצטרף לרשימה. הללויה, וואו, זה מטורף מה שקורה פה. וגם ניימר טוטי. לא יאמן חברים, לא יאמן. איזה טירוף. וואו, זה משהו מטורף. וואו. עוד שחקן חילוף. ניקח את מחטריאן. שחקנים לא הכי טובים, אבל ניקח את הטוץ הזה. אוקיי, שחקני נון רר, אבל אני אקח את השחקן מהליגה הספרדית. וואו, מרסלו טוטי. זה מרגיש כמו משהו שעומד לקרות. שחקני זבל.
קרבחל במקום ניקח, אולי נצטרך אותו, אולי הוא יעזור לנו בכימיה. ועוד שחקני פח אשפה. אודוריז טוץ, זה מדהים. אודוריז טוץ יעזור לנו עם הכימיה בהתקפה. ניקח את לפורטה כי הוא מהליגה הספרדית. ניקח את ברזגלי בשביל גודין, ניקח את גודין. נכניס את מרסלו בתור בלם. ושחקני פח השפעה לחילוף, אבל ההלם הזה יכול לעזור לנו. למחוק את זה. פררה טוץ. הופה, יש לנו כאן משהו מעניין. אני יכול לקראת את מירנדה לשים ליד קוסטה. הם ברזילאים, אבל זה קצת יורד לי מהכימיה. אני אקח את מסצרנו. הוא עם הרייטינג שלו יכול לעזור לנו. בתור שוער. אין פה משהו מעניין בקשר לכימיה. אני אקח את השוער טוץ הזה. אולי כאן יצא לנו משהו מעניין. כן. נאבס טוץ. וואו. 90 רייטינג, 73 כימיה. כימיה גרועה, אבל ננסה לסדר את זה איכשהו ונחזור אליכם שזה יהיה מסודר. כרגע יש לנו 90 רייטינג, 84 כימיה. הנה זה עולה לנו ל-91. חייבים לסדר איכשהו את הכימיה. ויש לנו כאן את ההלם מהליגה הספרדית, 95 כימיה. לא יאמן. מה יכול לעזור לנו? לפורטה במקום מרסלו, 99 כימיה. 91 רייטינג. נותר לנו מאמן. מי שלא שם לב כרגע מה שעשינו, גם הכנסנו פה את דימריה ומסצרנו מתחתיו. וואו. אתם מוכנים לזה? למה? כי אני מוכן. בואו נלך למאמן, שאולי יעשה לנו פה את 100 כימיה. וואו. בואו נראה. אוקיי, יש לנו את זה חברים, יש לנו את 100 כימיה, 91 רייטינג. יש פה גם מאמן שיביא כימיה לניימר, יש פה גם מאמן שיביא כימיה לרונלדו. זה מטורף בשבילי, אולי לכם, אתם רגילים לזה. זה פעם ראשונה שלי שיוצא לי 100 כימיה, 91 רייטינג. 91 רייטינג זה הכי גבוה שלי, 191 של דראפט. אוקיי, אז כאן נגמר לו הסרטון. אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ, אז זה הזמן, לכו, תירשמו עכשיו לערוץ. אם אתם רוצים לראות דברים חדשים בערוץ, דברים שאני לא עושה, דברים בפיפה או אפילו מחוץ לפיפה, אז תכתבו למטה בתגובות ואני אחשוב על זה. ודבר מאוד חשוב, אם יש לכם חברים שאוהבים לראות את מה שאני מצלם, את התוכן, תביאו אותם לערוץ, זה באמת ממש יעזור לי. תביאו אותם, בואו ננסה להגדיל את כמות הסאבים שיש לי. אני רוצה לגדול כמו כל ערוץ יוטיוב אחר, אז זה באמת ממש יעזור לי. אז אני הייתי חן, אתם הייתם אתם, ויאללה ביי חברים.